טוב, אנחנו נתחיל מההתחלה, מההיסטוריה, בעצם לתאר את ההיסטוריה של הסימום, מאיפה הכל התחיל. ואפשר לומר, בדרך כלל נהוג לומר, ששואלים מתי התחילו בעצם פעם ראשונה להשתמש בחומרים אסורים בספורט, והתשובה לכך היא שביום שמישהו החליט להעניק פרסים על מקום 1, 2 ו-3, בערך באותו יום התחילו להשתמש בכל מיני חומרים ועשו ניסיונות לשפר את הביצועים הגופניים. זה התחיל הרבה מאוד... אנחנו נראה כזה איזה בריף קצר על ה... Doping refers to the practice of taking a prohibited substance to enhance performance in competitive sport. Athletes have been using special diets and potions to boost their strength and endurance since ancient Greece. In the 1920s, it became clear that controls on drug use in sport were needed. In 1928, the International Association of Athletics Federations, the sport's world governing body, became the first international sports federation to ban doping. But restrictions were ineffective without testing, which wasn't introduced on a widespread basis until the 1970s. The most common types of performance-enhancing drugs used in sport are stimulants, androgenic agents like anabolic steroids, hormones, diuretics, and masking agents. Anabolic steroid abuse made global headlines during the 1988 Seoul Olympics, when Canadian sprinter Ben Johnson tested positive in the first high-profile doping case of the Games. In the 1990s, improved testing methods led to a significant decline in doping in a number of sports, but the phenomenon of blood doping marked a worrying new trend. Virtually undetectable, it increases the blood's ability to carry oxygen, increasing stamina and performance. The World Anti-Doping Agency, known as WADA, was set up in 1999 in the wake of a doping scandal which had engulfed the Tour de France the previous year. Disgraced US cyclist Lance Armstrong is one of sport's most famous drugs cheats. The seven-time Tour de France champion was stripped of his titles and banned from the sport for life after admitting taking banned substances throughout his career. In November 2015, World Athletics chiefs banned Russia from international competitions after an independent commission set up by the Anti-Doping Agency found evidence of institutionalized doping. אז ראינו ככה את ההשתלשלות, ונעבור עכשיו על, ככה על הנקודות. אז קודם כל, בעת העתיקה, במשחקים האולימפיים שהתקיימו בשנים של המאה השישית לפני הספירה, במשך 300 ומשהו שנים, כבר אז דיברו על ניסיונות לשפר ביצועים גופניים. זה היה כמובן באמצעים די פרימיטיביים, כי לא הייתה פרמקולוגיה, לא היו תרופות. השתמשו שם בכל מיני זרעים ו... אפילו אשכים של תיישים או אשכים של שור, כי הם הבינו את מקור הכוח כנראה שטמון שם, הבינו את העניין של הטסטוסטרון, והשתמשו בכל מיני חומרים בכדי לשפר את הביצועים של אותה תקופה. העסק הזה לאחר מכן, כבר בתקופה היותר חדשה, זיהו את עלי קוקה ואת כל היתרונות היחסיים שזה נותן מבחינת המרצה, מבחינת דחייה של עייפות, השתמשו בזה בפולחנים דתיים וכל מיני טקסים של שבט הזולו, בכל מיני תחרויות בין שבטים שהיו רצים מאות קילומטרים על פני שלוש יממות בכדי לאפשר לאותם לוחמים להתמיד בתנאים האלה של המרוץ. באמצע המאה ה-19 כבר התחיל שימוש לראשונה בספורטאים באופן די מבוקר ומתוך מטרה לשפר הישג. זה היה בעיקר במרוצי סוסים, שהיו טובלים קוביות סוכר בכל מיני חומרים ממריצים ונותנים לסוסים לאכול את אותן קוביות סוכר. אחר כך רוכבי אופניים ומתאגרפים, הם היו הקהל הראשון של הסימום הראשוני בספורט כבר ב-1800 ו... המוות הראשון שמתועד ב... תחרות ספורט היה ב-1886, מרוץ אופניים מסורתי בין פריז לבורדו, רוכב אופניים בשם לינטון נפל ומת. הסברה הייתה שזה שימוש בחומרים ממריצים, הממריצים של אותה תקופה היו בעיקר סטריכנין, שאנחנו מכירים אותו כרעל עכברים, אבל בכמויות קטנות משפיע על מערכת העצבים
מרכזית ומעורר את האדם. בנוסף לסטריכנין היה שימוש גם באלכוהול, האלכוהול היה בכדי למהול את החומרים הממריצים, מין סוג של הכנת משקה כזה, והזכרנו את עלי הקוקאין. המשחקים האולימפיים מספר 3 בעת המודרנית, סנט לואיס 1904, אנחנו רואים פה את המנצח במרוץ המרתון, זהו תום היקס האמריקאי, שבעצם לאורך המסלול הוא סומם, הוא קיבל משקה שהכיל ברנדי, שוב סוג של אלכוהול, יחד עם סטריכנין ויחד עם ביצה לא מבושלת, על מנת ליצור איזשהו מיקס כזה שראוי לשתייה. בסופו של דבר הוא הגיע באפיסת כוחות מוחלטת, עם טמפרטורה מאוד גבוהה, שיקור לחלוטין אל קו הגמר, וזה אלוף אולימפי. איך הוא אלוף אולימפי? באותם ימים כמובן לא היו מבדקי סימום, אף אחד לא דיבר על העניין הזה, זאת אומרת סימום לאור היום. 1935, פעם ראשונה בודדו את הטסטוסטרון, הורמון המין הזכרי, שהוא בעצם הבסיס לכל הסטרואידים אנבוליים, שפרופסור שרייבר הזכיר קודם. מי שעשה זאת זה מדענים מגרמניה, לאחר מכן מדענים הולנדים חיכו את העניין הזה, ותסתכלו עכשיו על השנים האלה, 1935, עליית השלטון הנאצי, כמה שנים לפני מלחמת העולם השנייה, ובמלחמה הנאצים השתמשו הרבה מאוד בסימום של חיילים, אם זה סטרואידים אנבוליים, אם זה מטאמפטמין, חומר ממריץ, על מנת להתגבר על הקשיים של המלחמה. 1955, נקודת ציון, סינטוז בעצם של סטרואיד אנבולי הראשון, הדיאנבול, או ברוסית מה שנקרא מטאנדרסטנולון, קיים דרך אגב עד היום, מאוד נפוץ בקרב בדי בילדרים, וכבר אז, אמצע שנות ה-50, יש כדור שניתן לצרוך אותו, שעושה שינויים דרמטיים בגוף האדם. דיברנו על גרמניה, היטלר היה מכור לא קטן לסמים, היה מסומם, השתמש בחומר הזה שנקרא פרווירין, שזה בעצם, זה קריסטל, סוג של מטאמפטמין, מי שעכשיו מתחבר לסרטים, לעניינים, והתקפות הזעם והטירוף, חלק גדול הודות לאותם חומרים. שנות ה-60 וה-70, בעצם זה מה שאז ילדי הפרחים, האיפים וכדומה, אז בספורט גם כן הייתה פריחה מאוד גדולה של שימוש בחומרים האלה. 1960, מקרה מוות ראשון על מסלול אולימפי, תחרות האופניים ברומא, במשחקים, רוכב דני בשם קנוט ינסן נופל ומת בתחרות האופניים. הסיבה, שימוש בחומרים ממריצים, עלייה בטמפרטורת הגוף, היפרטרמיה, מכת חום ומוות. 1967, בטור דה פרנס, המרוץ הזה החל כבר בראשית המאה ה-20, 1903 או 5 כמדומני, מוות על מסלול הטור דה פרנס, היה באחת העליות, ראו רוכב מזגזג, זה היה בריטי, טומי סימפסון, מזגזג, מתמוטט, מת, אותו דבר, לאחר מכן מצאו אצלו על הווסט, בחליפה שהוא לבש, ממש אמפולות של חומרים ממריצים. כי עד אז, שום דבר, אין אכיפה, אף אחד לא בודק, העולם רווי בחומרים אסורים, אם זה סטרואידים כבר, חומרים ממריצים, ואף אחד לא בודק. רק ב-1968, במשחקים האולימפיים במקסיקו סיטי, פעם ראשונה, מבדקי סימום, הוועד האולימפי הקים קודם לכן את הוועדה הרפואית שלו, רושמת את החומרים האסורים, מחליטה על מדיניות, בודקת, רק שהיכולות של המעבדה באותם ימים היו מאוד מאוד מוגבלות, מה שיכלו לבדוק זה בעיקר אלכוהול, ואולי ממריצים מסוימים, ומה שקרה, תפסו במשחקים האלה שני ספורטאים, מקרב 5 מודרני, שניהם נתפסו על אלכוהול, זאת אומרת, תפסו במקסיקו סיטי שיקורים. זה מה שהיה. דיברנו על כך שאין בדיקות, שנות ה-70, כמות עצומה של שימוש בחומרים, בדיקות מוגבלות מאוד,
היכולת הזיהוי אפסית לחלוטין. עד 1972 בכלל לא בדקו סטרואידים אנבוליים, לא ידעו לבדוק במעבדה. רק ב-1973 פיתחו שיטה על ידי הבריטים לבדוק סטרואידים אנבוליים. נחזור ל-1972, משחקים האולימפיים הידועים לשמצה, מינכן. כולן רצות, הסטרואיד גם כן שם. אף אחד לא יודע לבדוק סטרואידים אנבוליים, והעולם משתמש בקצב מואץ. בשנות ה-80 החלו לבדוק יותר, אבל הבדיקות היו רק בתחרויות. זאת אומרת, ספורטאים תיאורטית יכלו להשתמש בחומרים אסורים כל השנה, לבוא לתחרויות, להתנקות, להתחרות וכלום. זה היום נשמע דבר מטורף. רק בשנות ה-90, בעצם 1989, התאחדות האתלטיקה הבינלאומית, IAAF, החלה מה שנקרא Out of Competition, בדיקות שלא בתחרות, בדיקות פתע. הבדיקות האלה, כמו שפרופסור שרייבר הסביר מקודם, הם היום החלק הארי, יותר בדיקות מהסוג הזה, כי לא חוכמה לבדוק בתחרות, כי כולם מגיעים פחות או יותר מוכנים, נקיים. הבעיה, החוכמה היא להפתיע את הספורטאים, ולהפתיע זה גם אומר לבוא אליהם ב-10 בלילה, או ב-6:30 בבוקר, לנקוש בדלת ביתם, ולומר, בבקשה, נא לתת דגימת שתן. זה קורה. מרוץ הסימום, כמו מרוץ החימוש, באותם שנים, הגוש המזרחי, מזרח גרמניה, עם הספורטאיות המפורסמות, עם השליטה הבלתי רגילה בבריכה, במסלול האתלטיקה, ברית המועצות אז, מעצמת ספורט עצומה, סימום שיטתי, שימוש בחסות המדינה, עם תוכניות לפרטי פרטים, עד אחרון המיליגרמים, תיעוד מבוקר, גם בכפייה, כשאנחנו היום מכירים את הסרטים ואת התיעוד של אותם ימים, וכמובן שזה לא רק העניין של הגוש המזרחי, כי בגוש המזרחי השתמשו בצורה מבוקרת, המדינה נתנה את החסות, אבל מעבר לים, בארצות הברית למשל, היה שימוש עצום, רק שבאופן יותר פרטני, לא בחסות המדינה. דרך אגב, שאלו את ספורטאים ממשלחת האולימפית ב-1968 למקסיקו, לקחו 20 ספורטאים אמריקאים מהמשלחת ושאלו אותם מי משתמש בחומרים אסורים, סטרואידים, כלומר אנונימית, 19 מתוך ה-20 ענו שכן. זאת אומרת, זה היה סטנדרט. אז זה לא רק החלק המזרחי, אלא בכל העולם. ואז הגיע הסיפור הגדול, המפץ, 1988, גמר המאה מטר, משחקים אולימפיים בסיול, בן ג'ונסון מנצח, אז את קארל לואיס, קובע שיא עולם, 9.79, ויומיים לאחר מכן מתגלה שהוא השתמש בסטרואיד אנבולי בשם סטנוזולול, מסולק בבושת פנים מהכפר האולימפי, פעם ראשונה במשחקים אולימפיים, באתלטיקה תופסים מדליית זהב, ועוד במקצוע הכי פופולרי, 100 מטר עם שיא עולם, ואז הסיפור כמובן יצא החוצה, וההכרה בעניין הסימום הגיעה למגזרים נוספים, ולא רק לאלה שמאורים בתחום. ב-1999, אחרי הרבה ברדק, הרבה חוסר סדר, קם ארגון בשם וואדה, זה ה-World Anti-Doping Agency, הסוכנות העולמית למניעת סימום בספורט, והחליטה לעשות סדר, הרמוניזציה בשיטות, במבדקים, כי עד אז איגוד המשקולות הבינלאומי קבע שהבדיקות נעשות ככה, והאתלטיקה קבעו ככה, כל אחד היה סטנדרט אחר, עונשים אחרים, באה וואדה ועשתה סדר בכל העניין. מאז 1999 זה הארגון שמכתיב את כל המדיניות. אני יכול להגיד לכם שעם כל ההכתבה והפיקוח ומעבדות וכדומה, וואדה גם מפשל, הוא מפשל בכך שלא התייחסו למידע שהביאו להם על רוסיה, אותה סטפנובה האתלטית שהלכה והלשינה, הם לא עשו שום דבר עם המידע הזה, רק אחרי שזה היה ברשת הטלוויזיה ARD, סרט תעודי על העניין, וואדה נזכרו להתחיל לפעול, ולבדוק את העניינים ברוסיה. וואדה גם לא עושים שום דבר עם כדורסלנים שנתפסו כאן בישראל, עם סוני ווימס, עם ינסי גייטס ועם השחקן עמדו מהרצליה. וואדה יודעים שהם נהנשו על ידי הסוכנות הלאומית, שהם קיבלו 4 שנות הרחקה, פיבה לא עושה כמעט כלום, עצימת עיניים, ביזיון. מדיניות הפללה
בעבר רק מה שנתפס בגוף היה ממצא חיובי, זאת אומרת בבדיקת שתן, לאחר מכן בבדיקת דם, וזהו, אם לא מצאו סימנים ביולוגיים, אי אפשר היה להפליל ספורטאי. רק בעצם תחיל אמצע שנות ה-2000, החלו במדיניות של הפללה על non-analytical positive, כלומר, אפשר גם בלי ממצאים בשתן או בדם, להפליל, פרופסור שרייבר הזכיר את לנס אמסטרונג, שתכף נראה אותו, וכמובן מריון ג'ונס, האהובה האתלטית, 5 מדליות במשחקים האולימפיים בסידני, שקרה בבית דין פדרלי, היה משפט, היא לא נתפסה מעולם, אבל בבית הדין היא שקרה, נכנסה לכלא על שקר לבית המשפט, לאחר מכן עודתה ונשללו ממנה המדליות, כמובן שהיא הושעתה, והנוכל מטקסס, לנס אמסטרונג, שלא נתפס מעולם, ידע להרים על המערכת, ורק החברים שלו, שאחרי זה הלשינו וסיפרו את כל מה שהיה, הוביל למשפט ולבידוי, זוכרים אצל אופרה ווינפרי, שהוא אמר, אני לקחתי חומרים אסורים, למרות שהוא הכחיש זאת קודם לכן. עוד הרתעה היום, מעבר לבדיקות של Out of Competition, זה השמירה של הדגימות. זאת אומרת, ספורטאי שסיים עכשיו משחקים אולימפיים או אליפות עולם, אומר, הנה, הבדיקות שלי לא תפסו כלום, הוא לא יכול להיות שקט במשך 10 שנים, כי הדגימות נשמרות במקררים של המעבדות, ואז מריצים אותה מחדש כל פעם, למשל, לפני המשחקים האולימפיים בריו, הריצו את הדגימות של בייג'ין ושל לונדון. למה? על מנת שלא יהיה מצב שספורטאי, למשל, שישתתף בלונדון, וגם ישתתף בריו, יהיה כזה שישתמש בחומרים אסורים, והוא לא נתפס בעבר. ותראו מה היו התוצאות. 98 בדיקות חיוביות מהערצה מחודשת של 1,243 דגימות. מתוך זה, כשליש של ספורטאים רוסים, מתוכם היו 23 מדליסטים מכל הפוזיטיב המחודש, מתוך 23 מדליסטים אולימפיים, 19 רוסים, וזה מה שמוביל אותנו עוד מעט לשערוריה הגדולה של רוסיה, אבל גם מיודענו יוסן בולט, שעד אז זכה ב9 מדליות זהב, 3 בריצה אישית ב-100 מטר, 3 ב-200 ו-3 ב-4 כפול 100, בעקבות בדיקה חוזרת ופסילה של עצן מרביעיית השליחים, נשללה מדליית זהב של בולט מבייג'ין ב-4 כפול 100, למעלה בצד ימין, ולכן היום הוא עם 8 זהב ולא עם 9. זה הריטסטינג, ויש לזה כוח הרתעה מאוד גדול. דיברנו על רוסיה, על החשיפה של הסקנדל העצום בשנים האחרונות, בעיקר בסוצ'י, במשחקים האולימפיים. רוסיה נתגלתה בעצם במערומיה עם תהליך סימום, בעצם היא חייתה את שנות ה-70, של המאה הקודמת, מתקופת ברית המועצות, סימום מבוקר, רמאות, ומי שראה את הסרט איקרוס, סרט מדהים, סרט תיעודי, זכה בפרס אוסקר לאחרונה, כסרט התיעודי הטוב, דרך אגב, כמדומני בסוף הכנס, הוא יוקרן כאן באולם, אז מי שירצה, סרט שמגולל את כל הפרשיות הסימום של רוסיה. בעקבות החקירות האלה, וממש כמו פקחי האום שנכנסים לבדוק את הגרעין, היו פקחים שבאו לבדוק מה קרה, ותראו מה מצאו שם. שהרוסים השמידו כמויות ענק של דגימות. היו שומרים דגימות שאתם משמידים אותם, משנים את הראיות, ותראו כמה אתלטיקה, 140 דגימות חיוביות של אתלטים נזרקו לפח. גם של ענפים אחרים, ולכן רוסיה לא השתתפה במשחקים האולימפיים בריו. האתלטיקה של רוסיה לא הייתה שם. באליפות העולם שהייתה בלונדון בשנה שעברה, רוסיה לא הייתה. היא עדיין מושעת. וגם במשחקים האולימפיים בפיונצ'אנג, הם היו תחת הגבלה, זאת אומרת שהוועד האולימפי בהחלט מגבש עמדה קשוחה. להרחיק, אם זה ספורטאים, אם זה נבחרות שלמות, כמו משקולות, אם זה איגודים, ואם זה מדינות. זאת אומרת, זה לא עוצר בספורטאי הבודד, וזה המסר לרמאים בעתיד.